אנחנו נמצאים על הקהל הפתר בגובה 5,640 מטר. תכף נראה את האברסט. זו הנקודה הכי גבוהה שהגענו אליה בטיול. דרך אגב, באנו מהכפר, שלא כך רואים אותו עכשיו. יש פה מלא קוריאנים שהחליטו שהם צריכים לדבר בטלפון עם כל החברים שלהם. עכשיו אנחנו מגיעים לנפצו. נפצו זה הפסגה השלישית או הרביעית הכי גבוהה בעולם, ואברסט פה עכשיו מכוסה בעננים, אבל בהחלט פה רואים למטה את הדרך עלייה, מה שאתמול צילמתי בתמונות, וזה אברסט בייס קמפ. לא יודע אם רואים את האוהלים, הזום קצת קשה לו. יש מעלינו עוד פסגה שאני לא זוכר את השם שלה, אבל היא הרבה יותר נמוכה מנפצו אברסט. יש פה כמובן גלים ניפאלים. נגד הרוחות הרעות